אדם, כל מה שהוא לא יעשה, הוא תמיד לא עושה את ההפך. נכון. אז הוא תמיד לא מכיל את ההפך. נכון. איך שאני רוצה לדעת את זה? אתה לא מכיל את ההפוך. בן אדם נגיד שעושה צומות, הוא כאילו מסגף את עצמו. נכון. אבל הוא לא מסגף את הרצון שלו לסגף את עצמו. נכון? כי הוא שאוכל, הוא מסגף את הרצון שלו להסתגף. יש לך רצון להסתגף ורצון לאכול. כשאתה אוכל, אתה בעצם מסתגף מהרצון להיות בצורה. כל מה שאתה עושה, יש להפוך שלו. נכון. כאילו שאתה לא עושה. נכון, נכון. אתה תמיד נגד משהו ותמיד בעד משהו. תמיד. אם אתה, יש פאזל, פאזל, דוגמה, אתה רואה פה תמונה? כן. תמונה, עכשיו יש בה חלקים. עכשיו אם אתה מסתכל לחלק שם, אתה לא רואה את החלק שם. אתה מסתכל, כל פרט ופרט שתסתכל, אתה תמיד, כשאתה מסתכל עליו, אתה תמיד לא רואה את שאר הפרטים. תמיד. כל דבר בעולם, יש פה חדר? כן. אם אתה מסתכל על משהו בחדר, אתה לא, אתה, באותו רגע אתה לא מסתכל על שאר החלקים. נכון. תמיד. אז לכן אתה תמיד חווה חיסרון. אתה תמיד מסתכל על משהו, ואתה תמיד לא מסתכל על משהו. אז איך אתה מסתכל על דבר בשירות? אלא מה, אם אתה רואה את כל התמונה כתמונה, אז כל החלקים שווים בעיניך. הבנת? אבל איך אני יכול לראות את משהו שאני כבר, אני לא יודע מה. כן, שנייה, שנייה, שנייה. קודם כל בלוגיקה. יש תמונה. אם אתה מסתכל על החלק הזה, אתה לא רואה את החלק הזה. החלק הזה לא רואה את החלק הזה. לא ברור. אבל אתה יכול להסתכל על כל התמונה, ואז אתה כאילו לא רואה את החלקים. אני רואה את השלם. כן, אבל אתה רואה את השלם, אבל אז החלקים שווים את פניך. זאת אומרת, אין שום חלק שהוא יותר טוב מחלק אחר, כי אתה נותן לכולם את אותו תשומת לב. מה זה אומר? שאני אסביר לך מה זה אומר. אתה עכשיו, כשאתה ברכב וחם לך, אתה נמצא בחוויה של טוב ורע. זה טוב, זה רע. עכשיו, השמש עצמה, אכפת לה שחם לך? חם לך, מה אכפת לה? הרכב עצמו, אכפת לו שקר לך? לא אכפת לו. אתה יכול לעבור למקום הניטרלי. אתה יכול להיות העולם, להסתכל על העולם דרך נקודת המבט של המציאות, שזה כאילו ניטרלי לגמרי. אתה מבין מה אני אומר? שזה כאילו נקודת מבט ניטרלית, כאילו אתה צריך לחזור אחורה, להסתכל לתוכך פנימה עמוק, ואז אתה תתחבר למקום שבו זה לא משנה אם זה חם או קר. ואז כאילו הם שווים אצלך. אם אתה רוצה, אתה יכול להגיד לא. אתה יכול להגיד לא, אני רוצה להסתכל שזה יותר טוב מזה. כאילו, אם אתה, זה או שאתה חוזר אחורה, לפני החום והקור, לפני הטוב והרע, או שאתה בתוך טוב ורע, ואז אתה תמיד משהו לחשבון משהו. אז את זה, אני יכול כאילו, אני חושב שאני יכול לעשות, אבל מה קורה שיש כאילו משהו שכאילו, סתם לדומה, שכאילו נגיד חם מעבר הרגיל, האוטו נשרף. אז זה זמן. אה? זה רק הזמן. אז אתה יכול להסתכל עוד יותר פנימה, אז מה אם האוטו נשרף? אתה אומר, אני לא רוצה למות, לא רוצה כאב, נכון? נכון. אז אתה יכול להסתכל עוד יותר פנימה, למקום שבו זה לא משנה אם יש כאב או אין כאב. אתה מסתכל עוד יותר פנימה. למקום של האין שכל, בסדר? למקום של האין שום שיפוט. אז אני אשרף? כן. אם תרצה, מה אכפת לך? אין הבדל. לא, אתה יכול, אתה לא מגיע. לא, אנחנו כאילו מגיע קטע שפה זה באמת קטע של אינסטינקטים, שאתה לא תצליח כאילו לסוף על הדת שולה. מהמקום שאין הבדל בין להישרף ללא להישרף, אז זה לא משנה אם זה יישרף או לא. נגיד אצל הרבנים מסופר, שרצו להעביר אותו על דתו, אז הוא אמר, תזרקו אותי לאש. אמרו לו, ניתן לך לצאת, אמר לו, אני לא רוצה לצאת, רוצה להישרף באש. זאת אומרת, הוא הצליח לבוא למקום שיותר חשוב לו מעל להישרף באש. כן. אתה מבין? זאת אומרת, יש בתוכך אפשרות לרצות להישרף באש. כי עובדה שלפעמים, בן אדם נכנס לבית לסרב באש כדי להציל מישהו, כדי להציל משהו, למה? אין זרים שישפכו עליהם דלק וספקו. יש, נכון, יש הרבה, יש הרבה דברים, נכון? עכשיו, מה שאני בא לומר, שאתה בתוכך יכול להתחבר למקום מסוים, שבו החוויות יהיו שוות. עכשיו, כשהן יהיו שוות, מה תעשה? זו שאלה אחרת, אבל זה גם לא משנה מה תעשה. זה נורא, יש. לא, אם נגיד להישרף באש ולא להישרף באש, יהיה אצלך שווה. ששניהם טובים לך באותו מידה. עכשיו, זה לא מה שתישאר, יכול להיות שגם תברח. אבל אז זה כבר, אתה לא בורח כי רע לך מהאש. אתה בורח כי אתה בורח, או אתה בורח כי המציאות גרמה לך לברוח, או מה שאתה רוצה, זה נושא אחר. אבל בעיקרון, זאת אומרת, כאילו, אתה לא תגובה ל... כל פעולה שאתה עושה ביום יום, זה בגלל שאתה אומר, זה טוב, זה רע. כל פעולה, זה יותר טוב מזה. כל פעולה שאתה עושה, כי זה יותר טוב מזה, תמיד, כל פעולה. נכון? קודם כל, אתה אומר, אני מדליק את זה, מדליק את הקירור, כן. זה יותר טוב מאשר לא להדליק אותו. אתה תמיד בוחר את מה שהכי טוב. אז אני מסובב, תמיד אני אמצא משהו אחר.
לא רק זה, לא רק זה, לא רק זה, לא רק זה. כשאתה רוצה משהו, אתה בעצם מדחיק את המקום שאומר שגם עכשיו זה טוב. כשאתה רעב, יש בתוכך מחשבה שאומרת שלהיות רעב זה טוב, אתה מדחיק אותה ואתה אומר, לא, להיות רעב זה לא טוב, אני אלך לאכול. אתה בעצם משדר לעצמך לראש שלהיות רעב זה רע, אז אתה גם מפחד להיות רעב. תבין? אבל מה? אבל אם אתה לא תאכל, אז אתה מדחיק את המחשבה שאומרת להיות רעב זה רע. תבין? אז תמיד אתה בהדחקה כלשהי. שמה שאני אומר, שיש את הדבר שנקרא להיות אלוהים, שאתה חוזר אחורה לפני ההגדרות. שלהיות רעב זה טוב, להיות שמח זה טוב, מה שאתה רוצה זה טוב, זה אחד. אתה יכול להגיד שניהם רעים, יכול להגיד שניהם טובים, אבל זה אחד. אין הבדל ביניהם. ומתוך המקום הזה, עכשיו אתה יכול לבחור אם אני רוצה ככה או ככה. ולפי מה אתה בוחר, זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון אתה יכול להגיע למקום של שווה, שמתוכו אתה פועל. אתה לא פועל מתוך חוויה של פחד, אתה פועל מתוך חוויה של חופש. והכמה שאלה הבאה של מה שאתה שאלת, כאילו, מתוך מה אתה בוחר? לפי מה אתה בוחר? זאת שאלת השאלות. לפי מה אלוהים החליט? לברוא את העולם. הרי אם אצלו לברוא ולא לברוא זה אותו דבר, אז למה הוא ברא? זה בדיוק אותו שאלה. אבל זאת השאלה, נכון? זה לא אותו שאלה? זאת אותו שאלה. אם אצל אלוהים זה אחד, הוא יכול לברוא ולא לברוא, אז למה הוא ברא? זאת אותו שאלה. נכון, נכון. אותו שאלה, כן. נכון, נכון. אז התשובה, אז מה שאני בעצם בא לומר לך, שאם תמצא תשובה לשאלה הזאת, אז גם תבין איך אתה בוחר בסוף. לפי מה אתה מקבל את ההחלטה? לפי הצורה שבה אלוהים קיבל את ההחלטה לברוא את העולם. אלוהים החליט לברוא, המציאות החליטה שתהיה נפרדות. נגיד, מאחדות, נהיה נפרדות. למה נהיה נפרדות? הראיה אחד, לא צריך נפרדות. למה יש נפרדות? אם תבין את התשובה לשאלה הזאת, אז תבין לפי מה אתה בסוף מקבל החלטה. והתשובה לשאלה הזאת היא שאין הבדל בנפרדות.